הרבה אנשים שואלים על אנשים שנפטרו מהעולם, ואנחנו כל הזמן אומרים, יש עולם הבא, יש המשך לחיים, החיים לא נגמרים כאן. מי כבר היה שם וחזר לספר? מישהו כבר היה שם וראה וחזר לספר מה היה שם? תעשה טובה, נו, בחיית. אבל האמת, היום אנחנו בעידן של דוקטור גוגל, אפשר לשאול אותו. היום יש מיליוני אנשים שהיו וחזרו לספר. פרופסור ריימונד מודי חיבר ספר שנקרא Life After Life, החיים שאחר החיים. My name is Raymond Moody and I'm a former philosophy professor and medical doctor, forensic psychiatrist. And since 1962, I have been studying cases of people who almost died and returned and had what we today call near-death experience. And I've also learned that these experiences seem the same all over the world. Wherever I've traveled, I hear the same things from people. So now I'm confident, actually, that what we call death is a transition into another world. בספר הזה הוא ראיין למעלה מ-300 אנשים שמתו, יצאו מהגוף וחזרו לספר מה הם ראו. זה לא שהם חזרו לספר ורמרו דמיונות והתחילו לספר להם כל מיני תעתועים שהם ראו. לא, סיפרו קודם כל מה היה מסביב לגוף שלהם. סיפרו כל מיני נתונים שהיה אפשר לאמת בזמן שהיה בן אדם היה מת, שהוא קם דברים שהוא לא יכל לדעת בזמן שהוא היה מת. אז אפשר לאמת את הדברים. פרופסור אליזבת קובלרוס כתבה ספר שנקרא Life and Beyond, החיים ומעבר. שם היא ראיינה אפילו גברת אחת שהייתה עיוורת ומתה, ושהיא חזרה לחיים, סיפרה מה היא ראתה בחדר, כמות האנשים שהיו בחדר הניתוח, הפרטי לבוש שהיו להם. היום, לדעת שיש חיים אחר החיים, זה ידיעה גמורה, זה כבר לא תלוי באמונה. האמונה שיש לנו היום, זה אך ורק דבר אחד, להישען על בורא עולם ולדעת שמה שהוא יבטיח, הוא יעשה. אבל זה שיש נשמה, זה שיש חיים אחר החיים, זה דבר שהיום זה מדע מוכח. אחת מהטענות שאנשים טוענים שהם מתים וחזרים בחזרה לחיים, זה שהם עוברים דרך מנהרה כזאת, המנהרה שבין העולם הזה לעולם הבא. ויש מחקר מעניין שמקרב את הדברים קצת לדעת. התינוק בזמן שהוא נמצא ברחם של אמא שלו, דרך השליה מגיע אספקת הדם ללב ויש חור בלב שמקבל את אותה אספקת דם. מתי שהוא נולד, נפתח חור חדש בלב, ואז בעצם מתחילה מערכת הסירקולציה הפנימית שיש לנו היום לכל אחד ואחד מאיתנו. מה קורה עם החור שהיה בלב לפני כן, שהוא קיבל דם מהשליה? מה קורה עם החור הזה? אז במחקר שעשו גילו שבשעה שהתינוק יוצא לאוויר העולם, בזמן הצירים, הוא מרגיש פחד של מוות, הוא מרגיש שהוא הולך למות, הוא יוצא מהעולם שלו עכשיו, הוא מרגיש פחד אימים, רמת האנדרנלין בדם שלו קופצת לפי 3 או פי 4 מבן אדם שחווה התקפת לב ברמה הכי קשה. וברגע שהוא יוצא החוצה, הפחד הגדול הזה שהראש שלו יוצא החוצה, זה מה שלוקח את הנשימה הראשונה, זה מה שנותן לו בעצם את האוויר הראשון, והופ, נפתח החור החדש בלב, ואותו חור, בעצם אותו זרימת דם חדשה, זורקת שסתום שהיה מוכן שם מבעוד מועד, וזה סותם את החור הקודם שהיה בלב. ברגע אחד, מדהים המחקר, אבל זה לימד אותי משהו אחר לגמרי. זה לימד אותי שהתינוק לא שהוא, רק שהוא נולד לעולם הזה, אלא הוא גם מת מהעולם הקודם. הוא מרגיש חוויה של מוות. אותו דבר גם שאדם מת בעולם הזה, הוא לא באמת מת, אלא הוא זה רגע הלידה שלו לעולם האמיתי, לעולם הנצח.